אני אוהבת את הארץ. אני אוהב לראות אנשים צוחקים. ילדים משחקים. אני אוהבת את האנרגיה. אני אוהבת להיות פה. להיות עם המשפחה, עם החברים. לטייל. לחוות. להרגיש. אני אוהבת להאמין, תמיד לקוות לטוב. אני אוהבת הריחות, הטעמים. את התרבויות, את התחושות, את האווירה. אני אוהב את הארץ. ובשביל זה אני כאן. כל הרגעים האלה אני כאן.